עשיו לא ראה העולם הבא. עשיו לא ראה אלוקים. מול העיניים של עשיו עמד העולם הזה, תאוות של העולם הזה, הצלחות של העולם הזה, הנאות רגעיות, לתפוס את הרגע, ומה אחר כך? ממש לא מעניין. אל תספר לי על העולם הבא, אח שלי, אני רוצה כאן ועכשיו. היום הכל זה נהיה ג'אנק פוד. היום זה נהיה הכל, אתה יודע, לאכול מיד, אין זמן לאכול, שהאוכל יהיה כאן ועכשיו. במקום. פעם היה סבלנות. אם הייתה מבשלת האוכל מהבוקר, האוכל היה מוכן בצהריים. אם מבשלת, אם את מבשלת בבוקר, גמר בצהריים, אנשים התעלפו. היה סבלנות, היה זמן. אנשים פעם היו ארוכי רוח, היו יושבים, היו מדברים. אנשים היה סבלנות, היו מדברים בוקר טוב. היום כולם בלחץ, כולם עצבנים. תעצור שנייה בכביש, כאילו, מה קרה? כולם בעצבים, כולם באטרף, בתורים בקופת חולים ובתורים של הסופרים. ואיפה שלא תהיה, רבותיי, סיר נפוח, אני רואה, הכל רותח ומבעבעה. בואי נה, העולם נכנס לאטרף, ואני עומד ושואל, ריבון העולמים, איפה הימים של פעם? אנשים היה להם זמן לאחרים, למשפחה, לביקורים, היום אנשים היה להם זמן. והשכל אומר, מה שפוך? כשאני הייתי ילד, כמעט לאף אחד לא היה רכב. אבא שלי קנה אוטו, הוא היה מהיחידים בשכונה, ואיזה אוטו הוא קנה? מרצדס. סוסיטה. סוסיטה, סבא טייל בקרטוני ישראל. אתה הולך למדבר, היה בדיחה, אוכלים אותך גמלים, אתה נשאר ערום. זה היה מפיברגלסט. זה לא אותו מפח, מפיברגלסט. נכנס בקיר, אתה רואה, נשבע חתיכה, נפל, אתה הולך עם חור. צריך לעשות לי. סוסיטה עם ארגז, היה לו. אבא שלי, איפה שהוא גר היום, השם ישמור אותו, יש שם למטה מפרץ חנייה ענק. היום אם אתה בא לשם בחיים אין חנייה. אבא שלי היה חונה לרוחב, כי אינה הפחד אותו. לא היה מכוניות, כולם עושים אוטובוסים. וזה הכי טבעי בעולם. אוטובוסים, מי מחזיק אותו? מי היה מחזיק מכוניות? רק אנשים לעבודה שממש צריך... מי החזיק מכוניות? מלא מבוגרים היו אופניים, אתם יכולים לראות את זה עד היום ביהודות, כאלה שנשארו. אופניים. אנשים היו עובדים צבאי עם אופניים, שני רמות, קושר את הסולם לאופניים, מי שזוכר, ונוסע. הולכים לעבודה, אנשים כמו אריות. ורבותיי, הפלא הגדול. ולא היה אז לכולם מכונות כביסה. מייבש? זה שייך למערכת השדים. מייבש? מיקרוגל. אם היית מפעיל כזה דבר בזמננו, היו אומרים שיש לך שדים בבית. מה זאת אומרת? מיקרוגל. טלפון? עוד לא היה.